התנסות ראשונה שזה המצגת אמנם רצה מנאו אפס אבל היא רצה על מערכת הפעלה קניינית לא עלינו מי מכאן אוכל לאודיו? הוא טוב רחוק אני רוצה לפתוח כאן בשתי התנסויות קטנות הראשונה זה שאני אמנם מריצה מתוך נאו אפס אבל מערכת הפעלה קניינית לא מלינוקס כי אני כרגע לפטופ לינוקס. נצלות שנייה היא שהמצגת, האוטוק העדכני שלו נשכח על שרת שאמור לסנקרן ולא סנקרן, אז בלילה שאתה ישחזר מהזיכרון בראש את הסליידס, אז יכול להיות שיקון תקלות וחוסר השלמות וכאלה, נצא מהראש. טוב. אתגרים לדו-כיווניות, סיפורי תווים. החלטתי הפעם, מכיוון בדרך כלל בצעות על דו-כיווניות, מה שיראה גם טוב בדי, בדירקשן טקסט, הקהל לא דבר עברית. אז מתחילים לדבר על מה זה טקסט. מחיק, ואז אמרו שלא שומעים, אז... בדרך כלל הרצאות שאני מדברת על ביידר זה לקהל שלא דובר עברית אז מתחילים להסביר מה זה טקסט דו-כיווני יש גם שמאל ימין ויש גם ימין לשמאל ומערבבים וספרות והכל ואמרתי רגע א' זה משעמם אותי ב' כולם כאן גם אם לא מכירים את האלגוריתם הדו-כיוונות של יוניקוד מבחינה טכנית כולם כאן משתמשים בו אז אין טעם להתחיל לדבר מה זה ביידאי ומה, איך לכתוב ביידאי, כי בגדול זה לא מאוד מסובך למי שקורא עברית. כן רציתי לדבר על תווים מסוימים שעושים לנו כל מיני בלגן וצרות, אולי קצת שיהיה קצת אפשר להבין בגים שאנחנו רואים או תקלות מאיפה מגיעות. אמרתי ככה מדי אקסו מודולרי. טוב. לפני שמדברים על צורות שטובים מסוימים עובדים לנו, כדאי לזכור את החלוקה הבסיסית של טובים. כל תו ביוניקוד, אחד מהמאפיינים שלו זה דירקשונליטי, והם מחולקים לשלושה חלקים, לשלוש קבוצות. Strong characters, טובים חזקים, שהם תמיד בכיווניות ספציפית. שנייה. וחולקים לשלושה סוגים הטובים עם כיווניות חזקה הם טובים שהם תמיד יודעים מה הכיווניות שלהם התצוגה שלהם תהיה תמיד בהתאם הכיווניות הדוגמאות הקלאסיות הן האותיות באלפבית העברי, האותיות באלפבית הערבי, האותיות באלפבית לטיני הם תמיד יהיו בכיוונות שלהם, מקרה של עיבוד וערבית, תמיד מימין לשמאל, מקרה של אלפבית לטינית, תמיד משמאל לימין, בלי קשר למה שמסביב. הקבוצה השנייה הם תווים כיוונות חלשה. הם הולכים, הכיוונות שלהם הולכת לפי התו החזק של ידם. דוגמה קלאסית זה ספרות לטיניות. אגב, יש כאן ספרות שהן לא לטיניות של כיוונות שונה. הקבוצה האחרונה והכי מתוסבכת זה הקבוצה הכיוונות ניטרלית. מה זה ספרות לטיניות? אפס. ספרות ערביות. ספרות שבכתב. יש. לא, קיוויתי לא להיכנס לתחום הזה, כי יש המון בלבול מבחינת שמות, שאמרתי לטיניות הכי קל להגיד. עקרוני יש שלוש סוגים של ספרות, ערביות, הודיות, והודיות שלא הכוונה שמה שאנחנו משתמשים, אלא משתמשים בשפות שמשתמשים בהודו, בשפות האינדיות, שפות ערביות שפות בערבית, וספרות מתאימות שלנו. כי טכנית הספרות, שוב תלוי איך מסתכלים על ההבחה ההיסטורית, כי ההבחה ההיסטורית, הספרות הלטיות הן עושה ספרות ערביות, והספרות הערביות הן עושה ספרות אינדיות, ואז שוכחים ספרות אינדיות וזה נוצר בלגן. כשאני שומע ספרות לטיניות זה XVII, זה... כן. טוב, אז הכוונה היא 012 בצורה שאנחנו משתמשים בו, לא בצורה שמשתמשים בארצות ערב, ולא בצורה שמשתמשים בו. הבלבול שאתה הבאת כעת, מבלבול את החבר'ה שלו בלופיס. אוקיי. גם.
יש ספרות שהן, הספרות למשל שמשים את אותו רוב, הן יש להן כיווניות חזקה של ימין ושמאל. הן לא ניטרליות והן... טוב, רק בכל מקרה. בגדול, האלגוריתם לדו כיוונות של יוניקוד לוקח כל טקסט, כן. מתבלעות איתן. הספרות ניטרליות הולכות לפי הכיוונות של הבלוק, של החלק של הטקסט. בגדול, אלגוריתם לדו כיוונות של יוניקוד, מה שעושה לוקח טקסט וחלק אותו לבלוקים. כל בלוק יכול להיות ימין לשמאל, לשמאל לימין. יש לו רמות של אמבדים, שבלוק אחד שכיוונית אחת יכול להיות בתוך בלוק שני כמות שנייה, יש לו עד 61 רמות כאלה. אין לי שום מושג. זה התיעוד שיש בידי. טוב, בדיוק. אולי. איך לנסות עם זה? באופן כללי, קל יחסית לשלוט על הרמות של הכיווניות, לנו בתור משתמשים, יש ברוב התוכנות, יש לנו ברמת פסקה אפשרות להגביר כיווניות, שהיא עוזר להגביר לתווים החלשים, לתווים הניטרליים, לאיזה, מה הכיוונות של הבלוק ומשלמה המיקום הנכון. הדוגמה הקלאסית זה סימן שאלה או סימן קריאה שאם הבלוק מעניין לשמאל. יצא בצד שמאל, ובדוק משמאל ימין יצא בצד ימין. והדרך הכי קלה לראות עם טקסט ימין לשמאל לשמאל ימין, לכתוב איזשהו סימן שאלה, סימן קריאה, לראות איפה הוא מופיע, ואז אפשר לראות מה הכיוונות של הבלוק. ברוב הסימון יש דרך לערוך את זה. ברוב הסימון שתומכים בבאדה יש דרך לשפוט את זה, באיזה ממשק המשתמש עם כפתור, באיזה גבי HTML יש פרופרטי של DIR שקובע את זה, פשוט וקל. יש מקרים אבל שזה לא מספיק. ואז באים לנו שני תווים קטנים ושימושיים מאוד, שני תווי בקרה. התווים האלה אמנם שימושיים, אבל יש שם שני חסרונות עיקריים. דבר ראשון, השקופים, לא רואים אותם. מנסים אחר כך לערוך טקסט, לך תדע מה היה שם. דבר שני, בדרך כלל לא קל להקליד אותם. בדרך כלל, כי בפריסת המיקס בלינוקס כן יש אפשרות להקליד אותם. בווינדוס יש אפשרות עקומה להקליד. רוב האנשים לא יודעים איך לעשות את זה. גם אני שהצלחתי להקליד אותם בווינדוס, פשוט פתחתי את תוכנת העריכה של מייקרוסופט, מעריכת מקרה שמזכר מה הצירוף מקשים שיש שם ולערוך את זה. והדיפולט זה קאפס אוף שיפט משהו, לך תזכור מה זה. לא, לא אני אומרת על האלס וכאלה, אני מקלט מבנרת, אני הלפטופ אז נורא לא נוח את זה מקלט מבנרת, גם הווינדוס נורא לא נוח את מקלט מבנרת, אבל יש איזשהו קיצור מוקשים שהוא לא אלט וספרה מבנרת, ולך תזכור מה זה. התווים האלה מתחילים מהתו הכי פשוט, שאני חושב שבהרבה, זה RLM, Right and Left Mark, רואים כאן את הקוד פון של ב-16, והנוטשן הסטנדרטי זה הקס ב-16. ודוגמה הקלאסית באמת זה שיש לנו שני קטעים שלכאורה הם שמאל לימין, אבל לצד שם צריך להיות ימין לשמאל. תסתכלו על המשפט בבית השני, היום בכנס לינוקס אופן אפס נמצא בשימוש נרחב. זה מה שאמור להיות שם. אבל מה? האלגוריתם רואה תווים לטינים בלינוקס, אופן אפס, שני מלטינית. כנראה הבלוק הזה הוא שמאל לימין. נחליף לי את הסדר. אין לו סקרין סייבר, הוא מחובר סקרין סייבר. זה אופן אפס בג שלו כנראה. לדווח עליהם. עקרונית, אם הוא יכול לשים שם קו עברית, כמו ששמתי כאן את האות א', הוא היה מסדר את זה. הא' זה קו כיוונות חזקה, ימין ושמאל, אז הרווח והפסיק נופלים למקום הנכון, זה נראה נהדר. חוץ מהעובדה שיש לי שם קו א' שלא רוצים. לכן, באופציה כאן, השתמשתי בתו המסתר, RLM, הכנסתי שם למעשה במקום של א', מינוס רווח אחד, פשוט כי שמתי שם רווח ליד, שני רווחים ליד א', כי קל לראות, וכאן למעשה אני מסדר את זה. ה-RLM, הוא מאוד שמשלים במקרים כאלה,
חשוב, לא תמיד קל לערוך אותו, לא תמיד יש הדעת שהוא שמה, וגם התקלתי במקומות שונים, בזמנו ב-KDE היה בג שהבייסטרים שלי הציגו אותו, הציגו שם תו במקום שהיה ריק, זה תו, עוד דבר שמצבר אותו, נקרא זירו ויף, אין לו רוחב בכלל. זה אומר שאם באים לעשות עריכה מקלדת, סלקשן, או מקלדת עם העכבר, זה נורא מבלבל לעשות סלקשן, העכבר קופץ בצורה מוזרה. ב-HTML יש אנטיטי, שזה RLM, דרך אגב, בשביל לכתוב את זה, עם נקודתיים, אמפרסנט, נקודה פסיק, הייתי צריכה להשתמש בכמה תווים כדי שיציג את זה כמו שצריך. אחרת היה אצלי כאן בלבן שלהם. באופן אופסי, הבעיה כאן זה בעיה של אלגוריתם עצמו שבקוביות הוא לא חד משמעי איך אמור להתנהג. האלגוריתם עצמו קובע שמקרים כאלה המשתמש צריך להכניס קונטרול קראטי ושלהגיד לתוכנה מה לעשות. זה מה שאלגוריתם אומר, כן. יש כזה באג פתוח. יש איזה באג פתוח. בגרסה העברית של אופן אופס יש כפתור בטורבר שמכניס את הווים האלה. מה שמייקרוסופט אופיס עושים בשביל לפתור את הבעיה הזאת זה שמזהים מה השפה הפעילה של המקלדת בזמן שמקלידים ולפי זה הופכים את הפסיק במקום שיהיה ניטרלי כמו שהוא כרגע לפי התקן הופכים אותו לפסיק ימין ושמאל בגלל שהוא קלד בזמן שהייתה מקלדת עברית. הבעיה של זה כמובן גם שזה לא תקני אבל בנוסף לכך גם אתה נשאר רק בשביל מייקרוסופט אתה אחר כך בדיעבד רוצה לערוך טקסט אפילו טקסט שלך התוצאה תהיה שונה לפי השפה המקורית שבה המקלדת שלך הייתה שקלדת את הטקסט. סליחה, הוא לא מכניס תו יוניקוד שונה, הוא מכניס איזשהו פרופרטי למסמך עצמו, לתווים שכביכול ניטרליים, אומר להם תשמעו, אתם לא באמת ניטרליים, אתם למעשה ימין ושמאל, שמאל ימין, whatever. הוא גם משתמש בזה, גם שלזהות אחר כך את השפה של הבודקיות. יש תכנון להכניס את כל הדבר הזה גם לאופן אופיס, כי אם להגיע הרבה מסמכים וזה פשוט מחבוש את הצורה ממש. הבעיה יש, גם המייקרוסופט אופיס קשה לדעת מה השפה המקורית של זה, באופן אופיס יש בעיה שיותר קשה לזהות מה השפה הפעילה שהמקלדת בזמן שאתה כותב. לא בזמן שאני כותב, אלא בזמן שאני מעלה מסמך. אני יודעת שבגדול עובדים על זה, אני לא יודעת אם בדיוק עובדים על קטע הזה או לא. אני לא יכולה להגיד לך, אני לא מספיק מעודכנת. אני דווקא בחדרה שלי אנחנו ניסויים להריץ את מייקרוסופט אופיס בלינוקס עם מיין והוא מסוים חוץ מהאינפוט כי וויין לא יודע ולא מסוגל להעביר לו מה שפת המקלדת הפעילה, זו מגבלה של וויין. אתה מוזמן לך לתפוס לשחר שמש יכול להסביר לך בהרחבה על המגבלה הזאת. זה כבר דבר שקיים כבר 5 שנים בדאטאבייס. בדיוק, בדיוק. זה לא משהו טריוויאלי. דיברנו על RLM, right left to mark, יש כמובן את התאום שלו, LRM. בתיאוריה יכולתי להציג את זה עם טקסט עברי שמוכנס בתוך טקסט אנגלי, אמרתי... זה הם שם לא אוהבים את זה בהקלטה. כן, כמו שכאן. בתיאוריה יכלתי לראות כאן את הדוגמה הקלאסית שמראים ל-Left Right Mark, LRM, זה טקסט עברי, הדבר המקביל לסלייד הקודם, טקסט עברי בקונטקסט אנגלי LTR. בשביל ליצור דוגמה זו באופן אפס, בטח היא צריכה לשרוף הרבה מזמן של להיאבק איתו, להציג מה שאני רוצה. אז אמרתי, לך בדרך הקלה, ונעתיק את הדוגמה שמופיע בוויקיפדיה העברית, אופסי. שבסיביר קר, והטמפרטורה יורדת למינוס 23 מעלות. אופס. יותר מזה,
במקרה כאן, open office, ה-open office כאן הוא בין דיפולטי, כי אני לא כך משתמש בו, והוא ראה מקף מקף, והוא הופך את זה, וואלה, את רוצה מקף הראש, M דאש, והחליף לי את זה. וצריך לעשות לו undo כדי שידע שנוצר למסע שניים. כמובן, כאן הפתרון להכניס תו קביעות חזקה, זרקתי שם A בפנים, מציג נהדר, חוץ מהעובדה שמציג לי גם A. אז הלכתי חזרה ואמרתי, טוב, נכניס LRM, ומוצג פחות או יותר בסדר. רגע, את ה-A אפשר לעשות בצבע של חוף, לא? יש לנו רוחב, וגם קופי פייסט. אמרת, נפתור את זה עם התו שהוא עד לכך, אז זרקתי שם. מה זה ה-A הזה? זה קוד סודי, אני עושה שם משהו. בכל מקרה, אבל שמתי אותו שמתי LRM ויש לי. כמובן שיש ב-HTML entity לזה, פשוט וקל, LRM, שמישהו יכתוב את הדוגמה הזאת, הייתי צריכה שיש גם ב-RLM וגם ב-LRM. יש עוד שיטה לעשות עם תווים אחרים, מצערי אופן אופס לא תומך בתווי בקרה אחרים בצורה מלאה, נגיע אליהם אחר כך. יש סך הכל שבעה, יש עוד חמישה. מי אמור לדעת? לא רק שמי אמור לדעת את זה, עברתי השבוע, יש לי עותק מודפס של תקן יוניקוד, ספר שיש כמו 1,500 עמודים, שקלתי להביא אותו לכאן, אמרתי, הוא שקל יותר מדי, אין סיכוי. הוא שקל משהו כמו 4-5-3 קילו בערך. ועברתי שם, חיפשתי, ומידע שם על בידה מפוזר, הטובים האלה מפוזר בהרבה מקומות. ולא במקום אחד. יש שם בסוף את האלגוריתם דו-כיווניות, או יש שם גם מידע אחר שבה יש מפוזר. אז הלכתי משיטה ישנה, הסתכלת תוך העניינים, לקפוץ, לחזור, לדפדף, ככה עובדים בספרים. אין שם חיפוש. ונתקלתי באזור שם, default ignorable characters. זה תווים שאתה יכול להגיד שאתה תומך בצורה מלאה בתקן, וכברת מחדל אתה יכול להתעלם מהם. מה הביאו שם אותו דוגמה? LRM ו-RLM. וזה לא סתם, תראי, באייקון של גרוב, למשל באיבו, רק ב-CPM-255. זה בעיה. אני רואה שהמסך כאן קצת קיצצי קצת שמאל, אבל בדיוק אפרופו המינוס מינוס. זה משהו מעניין. רואים כאן למה את המאה ה-20? עם ה-hyphen minus? למעשה ביוניקוד יש משהו כמו 10 תווים של מינוס, שנראים דומה, של דאשים. מקפים למיניהם. יש מקף כתף, יש hyphen minus, יש M דאש, N דאש, כל מיני דאשים למיניהם. עקרונית, במקור, לטקסט כמו המאה ה-20, כמו שמופיע כאן למעלה, שכרגע מופיע עם hyphen minus, היו אמורים לכתוב, לפי התקן יוניקוד המקורי, או עד לגרסה האחרונה, עם מקף כתף עברי, שיש לו כיווניות חזקה של ימין ושמאל. ואילו ההייפן מיינס היה אמור להיות מפריד מספרים, לטיני, ואז כמובן אנשים יצאו לכתוב, וגם גרסות קודמות של אופן אופס נתקלו בזה, גרסות קודמות של מוזיל הזה היה, אם אתם זוכרים, אם אתם מספיק ותיקים, הייתם כותבים המאה ה-20, המינוס המופיע בצד השני. והיה באג מעצבן, ובמיוחד חבר'ה שיוניקוד, יוניקוד אמרו, אבל תשמעו, זה לא המינוס שם, צריך עוד מקף, יש לכם מקף עיווי, תשתמשו בו. אמרו להם חזרה, אנשים לא מקליבים מקף עיווי, כן, בליקס שיפט מינוס, כן מביא לך מקף כתף עיווי, אבל מי לא משתמש בפריסה מקשים של ליקס תחת לינוקס? כן, כאן זה הקהל משוחד. יותר מזה... או שכמו שמתם לב בפתיחה כאן, אפילו אחורה, זה קיים, הנה כאן זה מקף כתף, אבל הפעם מציג אותו במיקום לא נכון. הוא אמור להיות בדיוק בגובה של הקו העליון של האותיות, ונראים כאן הוא ברח למעלה, וזה אפילו פונט איכותי של מאסטר פונט, הפונט כאן. להתפספס להם. פונטים של מקסים עושים טריגר לבאג אחר באופן אפס בייצוד ה-PDF, מכיוון שזה יועד ל-PDF, לא השתמשתי בהם. זה לא באג שלו, באג של אופן אפס. Anyway, אז כאן בצד שמאל באמת זה ה-hyphen minus, מה שאנחנו משתמשים, בצד ימין זה המקף העברי, נראה דומה, ה-properties.
באו בחור, התלוננו, ואחרי הרבה זמן שינו את הקניניקון, ועכשיו הם מסתמשים כאן, מסתכלים על ביבי, ונאמבר ספרטור, הוא כן יראה את זה כאן מימין לשמאל, בהקשר הזה שיש תו עברי חזק לידו. הוא מושלם, אבל לפחות אפשר לקבל מסמכים מהקסופט אופס, בלי שמתהפכו. המאה ה-20 ומאה ה-21 הוא שאר צורות. ומה שדוגמה קודם שעשיתי אל הרם. אבל זה הורס את כל המנגנון הזה, התיקון החדש, נכון? הוא לא הורס את המנגנון, זה היה די שבוע, אם נחזור לצלל הקודם, עקרונית כאן בפועל שני הייפן מיינס. בתיאוריה לפי ההכשר הקודם, הראשון צריך עוד מקף, מקף כתף, ואז זה מן השמאל, וכל זה היה נמנע. הייתי מכניסה מקף כתף, זה היה נמנע, אמירה שונה בוויזואלית, לא יראה לך כאן ששניהם אותו גובה, זה היה גבוה יותר, זה נמוך יותר, נראה הרבה יותר יפה. כן. יש מקום שההנחיות האלה כתובות, למי שרוצה להתחיל ללמוד לכתוב נכון במעבד תלמידים, בעברית? לא, לא, לא לבד, יש פה, מזמנו נתקלתי בשביל אתר על כמה אתם שהתעסקו בטיפוגרפיה עברית. איתן, אתה זוכר משהו? אולי בעוקץ, תחפש דברים שקשורים לטיפוגרפיה עברית וכן, לא רק ניקוד טיפוגרפיה עברית. הניקוד מכיל את הבלוקים, כן נכון, זה שלח לבלוק של הניקוד העברי, אבל ביוניקוד, אבל כל מה כתב פה, מה כתב שם, זה שלח לטיפוגרפיה עברית, שאני לא מוכרית ענקית בטיפוגרפיה, אבל בגלל שזה ענייני יוניקוד, אז כן, אינטנזנטי. זה טיפוגרפיה. זה לא חפוש, זה הטיפוגרפיה, יוניקוד הלכו לפי הטיפוגרפיה העברית הקלאסית, הם ניסו למדל את זה, בגלל זה יש גם ביוניקוד תו כמו נון הפוכה שמופיע פעמיים לכל התנ"ך. יעשו את זה גם אנשי מחשבים, כמו מימתי אלוש ב-IBM ועוד כמה אנשים, אבל... הם באו באחר. כן, אבל לא. טוב, אם רואים כאן את הרעיר איש על הקיר. דיברנו על המקפים, דיברנו על תווי כיווניות מסתרים. נלך עכשיו לקבוצה הבאה שעושה צרות. לא נחוש. חוץ מזה שניטרלים רובם, לא כולם כאן דווקא ניטרלים. ההגדרה שלהם היא לא תמיד אותה הגדרה. סוגריים ימניים וסוגריים שמאליים, יש פתיחת סוגריים וסגירת סוגריים. מה? לא, גם כשהופכים את הכיוון, אז הם נהפכים במקום, אתה צריך להפוך את הסימן שלהם. כולם מה שנקרא זוגים, אתה הופך אותם וגם הופך ביניהם. הסלייד הקודם היה די רמז, מה זה כל התווים האלה? דרך אגב, זו דוגמה קטנה, יש עוד תווים כאלה. אלה תווי מירוד קרקטרס. תווים שבקונטקסט של ימין השמאל, שמוצא בימין השמאל, התוכנה אמורה לבחור את התו השני לכתב המראה מהפונט. כלומר, לבחרת סוגריים. הסוגר השמאלי הוא תמיד הסוגר הפותח. אבל מה שאנחנו מצב עברי, אנחנו רוצים סוגר פותח אחר, שהוא ימני, אז התוכנה שמציגה את הטקסט הופכת אותו, משתמשת בגליף אחר מהפונט. זה קורה הרבה עם הסוגריים, דרך אגב לא עם כל הסוגריים, יש כמה סוגריים שאין עם עבוד, לא מדברים יותר. קורה עם כל מיני סימנים מתמטיים, זה בכלל שני סימנים מכתב טיבטי, לא ברור לי למה הם מופיעים שם, אבל הם מופיעים. לא ברור לי, יש קובץ באתר של יוניקוד, רשימה מלאה של כל הטובים, קובץ טקסט, ה-PDF שלו יוצא ב-11 עמודים, גם אם עובדים חצי עמוד בהתחלה של הערות, זה בערך הרשימה ארוכה מאוד של טובים, הוא גם לא בשימוש תדיר, בשמחתנו הרבה, הרבה מהם טובים אוטומטיים, ויש גם טובים כמו כאן, שזה תווי פיסוק, שיש להם כן כיווניות מירורים, אבל לא לכל תווי הפיסוק, לא לכל הגשר המוחות יש מירורים, רק כדי שיהיה בן אגם. הבעיה עם המירורים, שלכאורה הכל טוב ויפה, אנחנו כותבים לוגית, התוכנה יודעת להפוך את זה, להציג מה שאנחנו רוצים, בדרך כלל. הרבה מהם תווי ניטרלים, אז הכיוונים שלהם, האם זה ימין או שמאל, האם להפוך או לא, במילים אחרות, קשורה למה שמסביב להם.
יותר מזה, למרות שהם למעשה זוגות, או רובן זוגות, בפועל האלגוריתם דו-כיוון של יוניקוד לא מתייחס להם כזוגות. כלומר, פותח סוגריים, מסגור סוגריים, גם שייכים לקטע אחד, הם מתייחסים להם בנפרד. יוניקוד במקור תוכנן לטקסט. ומנהל בטקסט אנשי, כל אלגוריתם יהיה בטקסט אנשי, ועכשיו שמתעסקים את דברים חנויות בטקסט של ספרותי, נתקלים הרבה יותר חנויות איתם. כאן יש שלוש דוגמאות קלאסיות, למרות של הסוגריים האלה, נתבים האלה. כאן למשל, עריכת קוד, זה חלק של המרקאפ, למעשה, נכנס לאלגוריתם דו-כיווניות, לערוך את זה, מסתבר שמי שערך את הדף של אוגוסט פינגווין, זה הקוד של הדף של אוגוסט פינגווין של HTML, ניסה למנע מזה, ותשימו לב שאו שעשה בצדדים, או שעשה בשורה נפרדת את הקוד, לא ניסו לערוך את זה כוח ביחד. כאן זה קטע קטן, ברוב הקוד נטו של לראות, גם כאן, שימו לב, הקישור התחילו אותו לשורה נפרדת, שיהיה לנו יותר קל לערוך את זה, שבשל רוק הרעם שאנשים עושים משני מנעים בבעיות. דוגמה נוספת, את זה גנבתי עם מצגת אחרת שלי, זה הברג'ימל העברי, הרשימה בגרסת הפיתוח שהייתה בזמנו, לפני ששוחרר לקהל, היה רשימה של תוויות. בסוף כל רשימה, בסוף כל תווית, יש מספר סוגריים ומספר שמראה כמה הודעות ונקראו יש. מכיוון שהסוגריים למעשה הכיוונים שלהם מושפע מהכיוונים של הטקסט בידם, התוצאה היא סוגריים מתפחים, טקסט לא מוצא כמו שצריך וכן הלאה. שזה לא בדיוק הרעיון, היה צריך להכניס איזה קוד לתקן את זה. עוד דוגמה קלאסית, וגנבתי מצגת של בחור שדיבר בקרס יוניקוד האחרון על מגבלות של אלגוריתם דו-כיווני. הבן אדם שלצערי, לא אחר את השמו, מדואן סופטוור, שם החברה, היה מעורב בפיתוח התמיכה הערבית ועברית ברוב ב-OpenWare ודפדפן שמופיע ברוב הפלאפונים. יש שם רק הכנסה חלקית של אלגוריתם הדו-כיווניות, ויש שם מקרים מוזרים כמו כאן. לאדם רוצה, לאדם כותב טקסט, SMS, URL, whatever, באנגלית, מקבל על המסך את הטבלה שהסימנים יכולים להכניס, רוצה להכניס סוגריים, אין בעיה. הוא כותב טקסט ערבי, כאן, משסגור סוגריים, איזה מהסוגריים זה הסוגריים שצריך להשתמש בהם. כי הוא לא עושה את המעורר, וזה מבלבל ובעייתי, ולקח לי זמן, מכשיר שלי ללמוד, ללכת בצורה... אם מסמס, הוא לא תמיד יציג אותו נפתח. נכון. סליחה? אותה בעיה של הקלטה מהמקלדת. לא, באמת. על המקלדת רשום את הבטחה אחורה. המקלדת, כשדבר לשפה השנייה, הוא שם את הסוגריים מסוימים, הוא שולח את הבטחה. זאת אומרת, נשלח את זה, הייתם את הטלפון למחשב, וקורא את הסוגריים. כן. טוב, זה הפוך. הפרוטו הבעדיי. בעד בדיקלה, טוב, אנחנו לקראת הסוף. כן. נוח לי, איבד פוקוס. טוב, דיברתי קודם על שיש שבעה תווים של שלטון הכיווניות, הנה החמישה האחרים. השניים הראשונים זה כיווניות מפלסית, כלומר רוב הכיווניות מטפל לאלגוריתם הדו-כיווני. אלה כאן שאחרים כיווניות אקספלסית, שאנחנו לא נהיה מאלגוריתם מטפל או שאנחנו דורסים אותו. מה שחשוב כאן, שהם באים בזוגות, כלומר אתם מתחילים LRE, חייבים לסגור את זה PDF. הבעיה המרכזית כאן, שאם מישהו עושה copy-paste למשל, הוא לא עוד לאו דווקא יכלל את תו הסוגר, שבלתי מראה, מן הסתם, ואז התוצאה היא string לא ולידי, string invalidity, שזה בעייתי, והנקדת תוכלות שתעסקו מזה. יותר מזה, הרבה מאוד תוכנות שכן, אפילו תוכלות לשמות אל עליהן ועל עליהן, לא מעשמות עבור כמו שצריך, של open office לא, הייתי את זה בדרך הקשה, כי בתור, בדוגמאות קודם, יכלתי להשתמש מאלה לסוג האמבדים. מקום שם כן שימושים ויש להם מקבילה ובאינטרנט סיור בטבלה הזאת היא מראה כאילו פיינטקסט שזה בצורה טקסט נקי קונטרול קראטור וגם במרקאפ או ב-CSS סימו שרובם כל האמבדים האלה למעשה יש להם מקבלה של HTML שהם מאוד שימושים בווב זה עקרונית בואו נקרא שגם נגמר לי הזמן
ובכל מקרה בגלל הבעיות שלהם שקופי-פייסט מעדיפים להשתמש בהם. ההמלצה הרשמית של ה-WCC באמת זה כמה שאפשר לא לשים את תווים רע בתוך הקוד, בתוך ה-HTML. אם אפשר למרקאפ, סבבה, אם אין אפשר למרקאפ, אז באנטיטי לא לשים אותם בתור אותה בעצמה. באמת בסימור בקווים האלה לפעמים משתמשים בהם ככה פותרו את הבעיה שהסוגריים בלייבל של ג'ימל בעיבו עשו להם ראפ עם זה. כן, מי מתעסק בביידי בעצם המוחלט? השאלה היא מי מתעסק בביידי, מי למעשה יוצא את התקן, נכון? התקן נעשה על ידי קונסולה מיניקוד והגופים שמשתתפים בו. יש לנו גם מייל מוצא פתוח לקהל הרחב. באתר של מיניקוד יש רשימה של מיילס, אפשר אחד מרשימת הקבוצה מתעסקת ב-INTN, צריך לבוא פה בבאדאי. יש גם בקטע של HTML יש WC שמתעסקים בו. שוב, באתרים של רשימות תפוצה אפשר לשלוח אימייל מקשיבים. אפשר ב-WC וגם מיניקוד, באדם שמתעסק בשניהם, באדם של ריצ'רד אישידה, עושים חיפוש בכל מיני חיפוש לשם שלו, מגיעים לאתר שלו מתעסק הרבה בדברים האלה, גם בן אדם די נחמד. מה זה השם? ריצ'רד אישידה, עם I. ISHIDA. עוד שאלות?